הסיפורנו מתחיל בשנת 1889 בעיר קיוטו שביפן, שם האומן הצעיר פוסג'ירו ימאוצ'י פותח חברה למשחקי קלפים בשם הנפודה. ביטוי מאוד נפוץ במשחקי קלפים, השאר את המזל לשמיים, או ביפנית נינטנדו, והוא קורא לחברה שלו נינטנדו קופאי. אז החברה ככה מתחילה לגדול, לצבור יותר עובדים, מעבירים את זה מבן לאב וזה מגיע להירושי ימאוצ'י, והוא בשנת 1947 כבר מתחיל לנסות להעביר את החברה לאמריקה. מעניין לדעת שאחת הסיבות ש... שהוא מנסה, הוא רוצה להעביר את החברה לארצות הברית, זה בעיקר בגלל פגישה שהייתה לו עם וולט דיסני, בדיסני וולט, שהראתה לו כמה כוח יש לחברה שעוסקת בבידור אלקטרוני. ככה הוא כל כך התרשם בעצם מהבן אדם, שהוא ביקש רשות להשתמש, רשות בדמויות שלו על הקלפים שלו. בשנת 1963, נינטנדו קופאי משנה את השם שלה לנינטנדו קמפני. זה מראה את הרצון שלה כבר להתחיל להתפשט לתחומים אחרים. אחד התחומים הראשון, התחום הראשון שנינטנדו מנסה את הניסיון שלה בו, זה שוק הצעצועים. הנה פיתוח נחמד של נינטנדו שאולי שמעתם עליהם, היד המכנית. זה פיתוח של נינטנדו. החברה אחר כך מתחילה עם צעצועים לתחום הבידור האלקטרוני. הם לדוגמה מוצאים קונסולת חיקוי של פון. הם מתנסים בקונסולה משלהם, קונסולה ניידת קטנה שפיתח אותה יוקוי, קוראים לה Game & Watch. ואחר כך גם משחק הארקייד הראשון שלהם, ריידר סקופ. ביפן המשחק ריידר סקופ הוא הצלחה נהדרת, אך כפי שאתם בוודאי יכולים להבין, הבעיה מגיעה במעבר לאמריקה. באמריקה שולטות בתחום הארקייד חברות כמו נמקו ואתארי עם משחקים גדולים כמו פקמן וספייס אינוויידרס. אז נינטנדו צריכה איזשהו משחק שיעזור להם להיכנס ולהיכנס בעצם חזק לשוק באמריקה. אז מה שעושה ימאוצ'י, הוא חוזר חזרה לחברה שלו ביפן, ובמקום להוציא אחד מהמפתחים הגדולים שיעשה את זה, הוא מנסה למצוא איזה משהו פנימי. הוא מחפש בתוך התעשייה שלו, ובתוך זה הוא מצליח למצוא את האחד והיחיד, שיגרו מיאמוטו. שיגרו, בשקט. מיאמוטו, מפתח צעיר בן 27, מכיל בתוכו הרבה מאוד, מכיל בתוכו גרעין של, נו, הצלחה. ולכן הוא מצוות אותו עם המפתח הראשי שלו, גנפי יקוי, ויחד הם עובדים על משחק שיעזור להם להיכנס לאמריקה. הם מנסים לפתח משחק שמבוסס על פופאי. כן, פופאי. אבל הבעיה מגיעה כשהם לא מצליחים להשיג את הזכויות יוצרים בזמן. אבל במקום להתייאש, הם מחליטים לקחת את מה שהם עבדו עליו עד עכשיו, לשנות טיפה את הדמויות, מביריון גדול לקוף גדול, מאוליבויל הם הופכים אותה לנסיכה כזאת, ובמקום פופאי הם עושים איש שרברב צעיר בשם ג'אמפמן. וככה נוצר המשחק הראשון, דונקי קונג, הם מעבירים אותו לאמריקה, ושם הוא הצלחה נהדרת, בגלל שהוא נחשב מאוד חדש ומעניין בתעשייה. אין יותר יריות בכל מיני חלליות קטנות שבאות אליך, במקום זה יש לך משחק שמבוסס על פלטפורמה. משחק מאוד מעניין, משחק שהכניס להם המון המון כסף, וקבע להם את המעמד בתעשייה. יותר מאוחר, שזה מעניין לדעת, נינטנדו נכנסה ל... אפשר... זה ג'אמפמן שאחר כך הפך... רגע, לפני שהם מעבירים, זה אחד אחורה. זה ג'אמפמן ש... כאילו... מה, עד הסוף? רגע. תודה על ההקשבה. כל הכבוד. והוא, אף אחד פה לא עבד עם הדברים האלה. וואו, 113. רגע, שכו רגע, חכו שנייה. אז בזמן שזה אני אגיד שלנינטנדו הם קיבלו תביעה בעקבות המשחק של דונקי קונג, תנסו לא לשים לב לזה, אני אדבר על זה אחר כך. הם קיבלו תביעה בגלל המשחק הזה של דונקי קונג מחברת יוניברסל שחשבו שיש להם את הזכויות על השם דונקי קונג בגלל הלהיט שלהם קינג קונג. אבל נינטנדו הצליחה לצאת מהתביעה הזאת בזכות
עורך דין צעיר בשם, אני לא זוכר מה, אבל קראו לו משהו קירבי, והם כל כך נהנו מהבן אדם, שהם קראו לו על שם אחת מהסדרות שלנו. אז דונקי קונג מצליח סבבה, וכבר אנחנו נכנסים לתחום החדש של נינטנדו, תעשיות הקונסולות הנייחות. קונסולות הנייחות, זאת אומרת קונסולות ביתיות, כן. אז בשנת 1983, נינטנדו מוציאה ביפן את הקונסולה הראשונה, בעצם זה ה-80. היא מוציאה ביפן את הקונסולה ה-Family Computer Disk System, בקיצור הפמיקום. פמיקום ביפן הוא הצלחה נהדרת, אבל כפי שכבר אמרתי קודם, הבעיה מגיעה במעבר לאמריקה. שם יש קריסה בתעשייה, חברות לקחו את המשחקים שלהם, ובגלל אי בקרה הליכות ובגלל חוסר... בגלל חוסר יכולת לשלוט על כמות ועל איכות המוצרים, יש קריסה, השוק לא מקבל את הדברים שנמצאים שם, אין אמון של הצרכנים בתעשיינים, ויהיה מאוד קשה במיוחד להיכנס לשוק הזה. אך מה ש... רגע, לפני ש... בסדר, לא משנה, תשאיר את זה ככה. מה שנינטנדו מחליטה לעשות בשוק באמריקה, זה להסוות את הקונסולה בתור צעצוע. כן, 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 כמו צעצוע. ומביאה אותו עם רובוט קטן שהיה אמור לעזור לך לשחק איזה שני משחקים, עם המון המון אביזרים, ובעיקר לנסות לשכנע ילדים קטנים שזה בעצם צעצוע. האמת שאני רוצה להראות לכם בדיוק איך נראתה פרסומת לדבר כזה. תדלג שניים עכשיו. בעצם לפני שזה, בוא נגיד שנייה משהו על זה. המשחקים שיצאו ל-Family Computer ואחר כך, כמו שהוא נקרא בארצות הברית, ה-NES, היו תחת בקרת איכות של נינטנדו, הבקרת איכות הזאת. זה מה שעזר להם לבדוק שהמשחק הוא איכותי, זה נכנס לכל משחק שהיה שם, הם הכניסו אלמנט שלא היה קיים בתעשייה של בקרת איכות ובקרה של Seal of Approval, מה שנתן לצרכנים אמון שהמשחק הוא נבדק על ידי נינטנדו והוא בטוח לצרכן, הוא איכותי והוא יכול לעזור. בואו נראה לכם את הפרסומת של נינטנדו. לצערי אין פה את ה... אנחנו נצטרך לראות את זה דרך יוטיוב, אבל זה יהיה אותו דבר. בסדר, פשוט, רגע. יצאו הרבה מאוד משחקים. רגע. שאלהם את נינטנדו כפי שסילו ורקטי. זה נינטנדו הוציא את הסופר נינטנדו, הם עושים צ'יפ נפד, שהם הוסיפו רק ל... אז הם הוסיפו צ'יפ מיוחד לקונסולה שבעצם מונע רק המשחקים עם אופי של נינטנדו סילו וירטואליטי יכולים לעבוד על הקונסולה חוץ ממשחק אחד שקוראים לסופר נואז אר 3D שהוא... אני צריך לוותר על הפרסומת כי אני לא יכול... אנחנו לא יודעים לתחיל את זה. אבל שתדעו לכם שכל הרעיון של הפרסומת היה להציג את המוצר כאיזשהו צעצוע שיעזור להם ככה להיכנס במסווה של התעשייה. סופר נואז אר 3D. נכון, ככה זה קורה. אז רק שיהיה לכם ברור, כפי שאתם יכולים לראות, הקונסולה עצמה בכלל בצד, אפשר לראות יותר את האביזרים שאמורים להיכנס יחד איתה, להראות איזשהו אלמנט של צעצוע. שאלות בסוף, הסברתי כי השוק בקריסה מבחינת קונסולות רגילות. אחרי שהשוק כבר נכנס, אחרי שאנשים כבר מבינים את הקונסולה עצמה ומבינים שיש פה מדובר באיכות נהדרת, אז הם כבר משווקים את זה כקונסולה בפני עצמם, מספרים להם מה זה, ואנשים כבר מכורים לדבר הזה. ל-NES יצאו משחקים נהדרים שבכלל המציאו ז'אנרים שלמים של הרפתקה ואימה ו... יש המון שוטרים, ה-NES פחות או יותר הביא את כל הסיפור הזה, במיוחד בגלל היכולת הגרפיות שלה, המפתחים שנינטנדו הלכה וחיפשה, ובכלל ככה יצרה לעצמה שוק תעשייה שלמה. רגע, אני צריך להעביר לעצמי. אחד הדברים ששינו את התעשייה מבחינת המשחקים של ה-NES, זה המעבר מאיזושהי פעולה פשוטה ובינארית של להשיג נקודות או לנצח את היריב, לקפיצות, יריות וחקירה של עולם עצום שככה נוצר באמצעות המשחקים האלה.
אפשר לראות את התעשייה בעצם מתחילה ומתפתחת לממדים עצומים, בעיקר בזכות הקונסולה הזאת. ככה. עם הקונסולה הזאת יצא משחק שפותח על ידי מיאמוטו, סופר מריו ברדרס. סופר מריו ברדרס נחשב למשחק מאוד בסיסי מבחינת המשחקיות שלו, אבל הוא נחשב לאחד אבי הפלטפורמות בפלטפורמה, הכוונה למשחק שמבוסס על קפיצה. אחד הדברים ש... בעצם המשחק הזה התחיל בעיקר בגלל ש... יש לו כבר את הדמות של ג'אמפמן, אחר כך הוא נותן לו משחק משל עצמו בשם מריו ברדרס, ועכשיו יש סוף סוף את סופר מריו ברדרס. משחק שהכיל עולם מלא בסודות, באויבים, פאוור-אפס, אני לא יודע איך לתרגם את זה, אבל נשאיר את זה ככה. אמרתי, סודות, כל מיני בונוסים. קיצור, משחק מאוד מאוד, שנחשב למאוד מאוד בסיסי מבחינת התעשייה, ונחשב לאחד הפלטפורמות הכי טובות בתחום שלו. קצת חלש בעניין הסיפור שלו, בעצם אני רוצה לעבור עליכם איתך, על הסיפורים של עולם המריו. אז קודם כל, פרק ראשון, הנסיכה נחטפת. אז הפרק השני שלנו מכיל בעיקר את מריו שמציל אותה על ידי קפיצה על גלים, והסאגה האפית הזאת מסתיימת בערך 42 פעם עד היום, שמריו מציל את הנסיכה. אני יודע, זה נשמע, אבל המשחק לא היה מבוסס על הסיפור שלו, בעיקר על המשחקים של הנסיכה. רק רגע, שוב, לא נתפרץ עליה. אני יודע שיש הרבה דברים להגיד, אבל בסוף. למשחק הזה מיאמוטו מפתח משחק שני שלא הרבה אנשים דווקא מכירים את סופר מריו ברדרס 2. הוא נחשב למשחק מאוד מאוד קשה, בעיקר בגלל הרמה שלו. כן, הוא נחשב למשחק מאוד מאוד קשה, הוא יצא רק ביפן, והוא היה בעיקר לאלה שממש נהנו מהמשחק הראשון וחיפשו את הקושי. אבל זה לא התאים לרוב הצרכנים, ולכן הוא החליט לנסות משחק אחר. הוא לקח משחק שכבר היה בשוק בשם דוקי דוקי פאניק, שינה קצת את הדמויות שלו והוסיף את הדמויות משל עצמו, ויצר את סופר מריו USA. סופר מריו USA הוא בעיקרון אותו משחק, רק שהוא לא ממש היה דומה לרעיון של מריו. במקום לקפוץ על אויבים היית זורק עליהם דברים. כל היקום בעצם היה בסך הכל איזה מין חלום מוזר. קיצור, לא מה שמריו נראה לכם ולי. אבל הרבה אנשים דווקא מאוד נהנו. אבל כפי שאתם יכולים להבין, זה לא ממש מצליח וזה לא ממש מצליח, משהו ממש חייב להצליח. ומיאמוטו הלך וחשב, בנה משחק שהיה כל כך טוב שהוא לא יכל להציג אותו לעולם. הוא בנה סרט שלם מסביב לכל הסיפור הזה, ובאמצעות לוויזרד הוא הציג את סופר מריו ברדרס 3. סופר מריו ברדרס 3 לקח את כל האלמנטים שהיו בסופר מריו ברדרס המקורי ושיפר אותם בכל תחום אפשרי. סודות, כוחות, אויבים, פאזלים. המשחק הזה היה פשוט כל מה שהיה המשחק הראשון ויותר טוב. כולם התלהבו מהמשחק הזה. ככה בעצם מתחיל בנה המונפים של משחקי מריו. ונעבור למשחק השני שאנחנו צריכים להתמקד עליו. The Legend of Zelda. המקורי, ל-NES. המשחק הזה, כמו שאתם יכולים בטח לנחש, גם הוא נחשב לקלאסיקה אדירה ובנה ג'אנר שלם. המשחק הזה היה בכלל לא הגיוני לתקופתו, כי הוא הכיל עולם עצום של חקירה. אתה לא יכולת, כמו בדרך כלל המשחקים האלה, פשוט לקחת אותו ולשחק מתי שאתה רוצה. זה היה פשוט סוג של מסע. אתה היית צריך לשבת ולשחק בו לפחות כמה שעות. האמת שהוא היה כל כך גדול, שבשבילו המציאו את השיטה של שמירה, של סוללה כפולה, שנתן לך לשמור את המשחק, פשוט כי המשחק הזה היה עצום כל כך לתקופתו. המשחק הכיל סודות, פאזלים, אויבים. אנשים פשוט נדהמו מהסדרה הזאת, ועד היום הוא נחשב במשחק מדהים. ואנשים רצו באופן טבעי עוד מהמשחק הזה. ומיאמוטו הביא להם את... The Legend of Zelda Adventures of Link, או Zelda 2. המשחק הזה נחשב לממש שונה מהקודם שלו, בעיקר בגלל ההתמקדות שלו יותר בקרב דו-ממדי במקום מבט מעל. יש אנשים שנהנו ממנו, אבל הרבה אנשים מסכימים שזה המשחק הפחות טוב בסדרה. יש אנשים שנהנים ממנו. עכשיו נעזוב שנייה את המשחקים ונדבר קצת על צד שלישי. כי נינטנדו היא לא היחידה שמפתחת משחקים ל-NES.
אז אחד הדברים שנחשבים לבעייתיים בתקופה הזאת, זה שנינטנדו כדי לשמור על הכוח שלה בתעשייה, מנעה מהרבה מפתחי צד שלישי את החופשיות שהם רצו, והגבילו אותם במספר העותקים שהם יכלו למכור. זה אומר שמשחקים כמו מגה-מן שהיו יכולים בקלות למכור מיליונים, מכרו בסך הכל מאות אלפים, שזה בגלל שהיא הגבילה את כמות הצ'יפים שהיא הרשתה לקונסולה עצמה. אם המפתחים היו מחליטים שלא נוח להם כל הסיפור הזה ושהם רוצים יותר זה, נינטנדו הייתה יכולה באותה פשוט להרים את המשחקים האלה. זה גרם לעוינות עם מפתחי צד שלישי, מפתחים שהם לא מנינטנדו, וזה השפיע על היחסים שלהם איתם להמשך. אז בואו נמשיך הלאה מעולם ה-NES. רגע, אנחנו רוצים להתחיל עם השינוי השני של נינטנדו, הגיימבוי. גמפי יקוי, המפתח שעבד על ההתחלה על ה-Game & Watch, לקח את הקונספט המקורי שלו מהמשחקי הזה ויצר איתו את הגיימבוי. הגיימבוי, בעיקרון הרעיון שלו היה ליצור קונסולה שהיא תהיה גם ניידת, אך תוכל להריץ משחקים ברמה של ה-NES. הקונסולה הזאת הייתה להצלחה די גדולה. בואו נסדבר שנייה לפני שאנחנו מצליחים על מה שהם ניסו לעשות עם זה. באותו זמן הייתה את האפשרות ליצור קונסולה בצבע, אבל בגלל שהם ניסו לחשב גם זמן סוללה וגם מחיר וגם כוח עיבוד של המחשב, הם לא יכלו, מכשיר, הם לא יצטרכו לשלב את כולם ביחד, והם יצטרכו להסתפק במסך שהוא יחסית בשחור לבן, אבל הזמן סוללה היה סביר והמחיר היה מוריד. זה מה שגרם לאנשים להתאהב בגיימבוי ופשוט לגרום לו לרוץ חזק 14 שנה. בוא נדבר קצת, לגיימבוי היו המון המון קמפיינים ופרסומות מאוד מעניינות, אני לא הולך להיכנס אליהם, אם אתם רוצים בבית תלכו לחפש. בוא נדבר על המשחקים שיצאו לגיימבוי. המשחק שיצא עם הגיימבוי זה סופר מריו לנד. סופר מריו לנד לא פותח על ידי מיאמוטו, והמשחק מריו הראשון שלו נעשה כך, והוא הכיל המון המון אלמנטים. כשחושבים על זה, לגיימבוי יצאו המון המון משחקים מוזרים. אבל אנשים עדיין נהנו מהמשחק הזה, אפילו שהוא הכיל אלמנטים כמו כלי רכב. אנשים עדיין נהנו מהמשחק הזה, והוא נהנו כל כך שלמשחק הזה יצאו שני משחקי המשך, אחד אחרי השני. סופר מריו לנד 2, 6 גולדן קוינס, שהרגיש הרבה יותר כמו משחק מריו, וסופר מריו לנד 3, ווריו לנד, שנתן לנו לשחק בתור ווריו. זה בכלל אמור להיות סופר מריו. משחקי זלדה שיצאו לגיימבוי. לגיימבוי יצא משחק הזלדה Legend of Zelda Link's Awakening. שוב, כמו שאמרתי קודם, משחקים שהם יחסית מוזרים. אחד הדברים שהיו הכי מוזרים במשחק הזה זה שהוא הכיל בכלל אויבים ממריו, כמו הצ'יינצ'ו וגומבאז. אבל אנשים עדיין נהנו מהמשחק הזה, פשוט בגלל שהוא נראה ממש דומה למשחק הראשון, שאנשים חיפשו את הקשר הזה. בואו נעבור כמה שנים, הגענו לשנת 1990, וביפן יוצא הקונסולה החדשה, הסופר פמיקון, או כמו שהוא ידוע בארצות הברית, הסופר NES, או ה-SNES, SNES, לא משנה, אותה מילה. ה-SNES נחשב להצלחה מיידית, בגלל שהוא הכיל גרפיקה יותר משופרת. עם המשחק הזה, עם הקונסולה הזאת, יצא המשחק סופר מריו וורלד. בשלב הזה למריו כבר היה מוניטין של ממש, ורוב מה שסופר מריו וורלד עשה זה לשמור על המוניטין. הוא נתן עולם גם מלא וצבעוני, הציג לנו את החבר יושי, ונתן לנו לנסות עולם אחר עם הרבה יותר סודות והרבה יותר דברים ש... רגע, לא עכשיו, לא עכשיו. משחק מאוד מעניין, הרבה אנשים מאוד אוהבים. עכשיו, בשלב הזה רציתי להראות לכם גם את הפרסומת שלו, אבל אין לנו עוד לעבור הלאה. משחק זלדה ל-SNES, The Legend of Zelda, A Link Between Worlds. משחק שכפי שאתם ראיתם קודם, עם הראשון סבבה, אבל השני לא ממש עובד, השלישי יחזיר את זה למקורות, וזה בדיוק מה ש-A Link Between Worlds עושה. הוא לוקח את רוב האלמנטים שהיו במשחק הראשון, ומשפר אותם פי כמה, עם מערכת קרב יותר טובה, חקירה, ופאזלים וסודות. בעיקר נשפר בכל מה שהמשחק הראשון עשה. המשחק הזה ניסה להכניס יותר אלמנטים של סיפור. זה עלה לו בכמות יותר ליניארית מול המשחק הראשון שהיה הרבה יותר חופשי בגישה שלו, אבל אנשים עדיין, הסיפור היה מעניין ולכן אנשים מאוד נהנו מהמשחק הזה.
בשלב הזה רציתי שוב להראות לכם פרסומת, אבל במקום לעשות את הפרסומת הזה אני אגיד לכם מה שאמור להיות בקטע הזה. אז נינטנדו מתחילה עכשיו להיכנס לשוק תחרותי, כי מתמודדת חדשה עולה מולה. סגה. עם הקונסולה של הג'נסיס, מנסה להתחרות במוניטין של נינטנדו, וגורמת להתנגשות בתעשייה. רציתי להראות לכם את פרסומת שמראה את החיכוכים שביניהם, כי באמת זה דברים שכדאי לראות, זה אחד מהקרבות הכי גדולים שעלי לפחות יצא לראות בין שתי חברות ובעולם הגיוני בכלל. אבל מה שכדאי להגיד זה שלמרות שהרבה מחשבים את נינטנדו למנצחת בקרבות האלה, לנינטנדו היה את הבעיה של צד שלישי. סגה הראתה מדיניות הרבה יותר תקופה כלפי מפתחי צד שלישי, ולכן הרבה מפתחים שהיו עבדו אצל נינטנדו בתקופת ה-NES עברו לעבוד אצל סגה ב-SNES. כדאי להזכיר את הסלוגן, נינטנדו. אז השנה היא כבר 1991, ונינטנדו מראה את החידוש הראשון שלה ל-SNES, קונן דיסקים ל-SNES שלה. היא עובדת עם סוני על מכשיר שכזה, וביחד בכנס אלקטרוניקה הם מראים את המוצר החדש שלהם, הנינטנדו פלייסטיישן. הנינטנדו פלייסטיישן אמורה להוות קונן דיסקים, שיאפשר הרצה יותר טובה של דיסקים על המכשיר הזה, וככה לנסות לשפר את האיכות. בשלב מסוים, נינטנדו מחליטה לבטל את העסקה הזאת ולעבור לפיליפס ולפתח איתה את הקונסולה. אבל גם העסקה הזאת לא מצליחה והם מבטלים את שני החוזים. העסקה עם סוני תתברר אחר כך לבעייתית במיוחד, בעיקר בגלל עניין של רווחים שהם לא הסכימו לחלוק איתם ובסוף עזבו את זה, אבל עם פיליפס כי הם הבינו שמה שהם עושים יכול להיות בעיה מאוד גדולה. הסיבה הבעיה לדיסקים, פיראטיות. פיראטיות. בעיה של הצפה של שוק במשחקים שאין עליהם בקרה. אז הם מחליטים להישאר מחוץ לזה. אבל הצעדים שלה יעלו לה ביוקר ויתחילו את הנפילה הגדולה שלה באותה תקופה. כי פיליפס תיקח את מה שהיא עבדה עם נינטנדו ותיצור את ה-CDI, המכשיר שנחשב לאחד הקונסולות הכי נוראיות בעולם, הרבה יותר מדי ילדותית ומכילה נזקים. הבעיה הכי... עכשיו לנינטנדו לא הייתה בעיה עם זה, אבל הבעיה הגדולה זה שהיא הרשתה לפיליפס להשתמש בדמויות שלה, במשחקים שלה. זה הוביל רציתי להראות לכם בסרטון, אבל זה יצר את שני המשחקים, שלושה משחקים של זלדה ומשחק של מריו שנחשבים לאסורים מבחינת המעריצים, אנשים מתכחשים להם ומאמינים שזה דברים נוראים. למרות שהמשחקים של הדומימת של זלדה... עכשיו הבעיה עם סוני. סוני לוקחת את מה שהיא עבדה עם נינטנדו ומוציאה את ענקית המחמד שלה, הפלייסטיישן. הפלייסטיישן ברגע שהוא יצא ב-1994 מציף את השוק. המכשיר הזה נחשב לאדיר מבחינת ההכלה שלו, כי הוא כן מכיל כונני דיסקים, ואנשים פשוט מתחילים לקנות אותו בכמויות מטורפות. ממש ממש מפריע לנינטנדו כי יש לה מתחרה ממש חזק. אבל נינטנדו, במקום לנסות להוציא את עצמה, ממשיכה לשקוע בבוץ. כי המכשיר החדש שלה פשוט לא מוכן. מה שכן היה מוכן ב-1995, זה הווירטואל בוי. הווירטואל בוי יצא בשנת 1995, וניסה איכשהו ליצור מכשיר שיהיה גם נייד, אבל גם יכיל גרפיקה תלת-ממדית, וגם ישמור לך על סוללות, אבל המכשיר הזה הוא כישלון מוחלט. הראייה היא בסך הכל באדום ועשתה בעיות לצוואר עם התפיסה הזאת, בעיות לעיניים עם המסך הזה. המכשיר הזה מוכר 700 אלף יחידות בכל העולם ויוצא מהשוק תוך שנה, זה כלום 700 אלף. נינטנדו בהחלט נחשבת לשקועה בבוץ באותו זמן מול סוני שפשוט עולה וצוברת. נינטנדו צריכה לעשות משהו. למזלה היא הצליחה, כי היה לה אס קטן בשרוול. הנינטנדו 64
לזכור זה בדיוק מה שנינטנדו הייתה צריכה בשביל לצאת מהבוץ. הקונסולה הזאת, למרות שהיא לא הכילה קונני דיסקים, מה שהגביל אותה מבחינה גרפית, סאונד ודברים כאלה, עדיין הייתה מאוד חזקה בעוד השוק, והכילה אפשרויות מאוד טובות. הבעיה העיקרית שהיא שמה לב אליה בלתי שימוש בדיסקים, זה מחירים. משחקים יצאו כשהם עולים 60 דולר ויותר, כשאצל סוני הם עלו בסביבות 35. זה לא רק את נינטנדו, אבל זה בהחלט גרם לאיזושהי בעיה בשוק. שוב, למזלה של נינטנדו, היא הוציאה את הקונסולה הזאת עם כמה משחקים טובים. אבל לפני שאני אגיע למשחקים, בואו נדבר על העובדה שהחוסר בדיסקים והיחס הלא מתחשב שלה במפתחים, גרם להרבה מפתחים לעבור צדדים. כן, זה גם הבדיחות שיש לי פה. בואו נעבור על כמה משחקים. המשחק שיצא עם הקונסולה, סופר מריו 64, לא, 64. 64 הרגיש להרבה אנשים גם מוכר וגם חדשני באותו זמן, בגלל שהוא לקח אלמנטים של המשחק ממשחקי הדו-ממד, ונתן למריו טירה תלת-ממדית לחקור, עם הרבה סודות, אויבים, ובקיצור, כל מה שהיה המשחקיות הקודמת בתלת-ממד חדשני ומפתיע. בוא נדבר על כמה משחקי זלדה שיצאו לקונסולה, כמו מג'ורס מאסק ואוקרינה אוף טיים. נתחיל עם אוקרינה אוף טיים. אוקרינה אוף טיים נחשב עד היום בעיני הרבה אנשים למשחק הכי טוב של כל הזמנים, בעיקר בגלל תחושת התת-ממד של עולם עצום, יותר גדול מרוב מה שהיה באותו זמן. מכניקת קרב מעולה שהמציאה את ההתמקדות על אויב אחד, זה שינה לגמרי את פני התעשייה, תאמינו לי. עולם עצום, סודות, סיפור שגם אם היה פשוט, עדיין היה בו הרבה אלמנטים שהפכו אותו לסיפור ממש ממש חזק. המשחק הזה נחשב לאגדה בעיני רבים, ואפילו אחד, ככה פחות או יותר אחד הטובים יותר בסדרה. המשחק שיצא אחריו ניסה לשמור על המוניטין שלו, ואם אני יכול להגיד, עשה את זה לא רע. מג'ורס מאסק נתן תחושה יותר בוגרת לשחקנים שלה. הוא הציג עולם ונתן איזשהו אלמנט רגשי למשחקים האלה. הוא נחשב למשחק מאוד מדכא ומאוד מעציב, אבל מאוד חזק רגשי. כן. מאוד... מלחץ? כן. בוא נדבר קצת על פוקימון, אה? אנשים מתחילים לחשוד שהגיימבוי כבר מתחיל לרדת. אבל זה לא, אף אחד לא סיפר את זה למפתח הצעיר סאטושי טאג'ירי, שלוקח משחק, שמבסס משחק על העבר שלו בתור אוסף חרקים, מבסס אותו ככה ויוצר משחק ענק שלא נראה כמותו מעולם, לא בקונסולות הנייחות ולא בקונסולות הניידות. המשחקים התחילו בתור אדום, ירוק וכחול, ואתם בטח מכירים את זה, אני יכול לסמוך עליכם. המשחק הזה נחשב בקטגוריות שלו של RPG, משחק תפקידים, שבו יכולת לבחור יותר מ-150 פוקימונים כדי לצאת איתם למסע. אני יכול לשבת ולברבר לכם, אבל אני יכול להניח שאתם יודעים על מה אני מדבר. לא היה יותר מ-150, ניו היה... אני לא אמרתי. הוא היה גבולי. לא, הוא לא היה מתוכנן. בסדר, ואז אתה מחשיב את גוסט ואת... אבל מה שכן שווה להגיד זה הטרנס-מדיה. אני כבר רוצה לעבור הלאה. אחד הדברים שפוקימון עשה הכי טוב, ואני חושב בין היותר טובים בעולם, רעיון של טרנס-מדיה, מעבר ממדיה אחת לשנייה. פוקימון לקח תוך שנה מהמשחקים, להתחיל כבר להוציא את סדרות מנגה, אנימה, משחקי קלפים, צעצועים, סרטים. קיצור, זה הפך לתעשייה שלמה שסובבת סביב המשחקים האלה, והפך למשחק השני הכי... הכותרים הכי פופולריים השניים בנינטנדו אחרי מריו. נעבור לדור הבא של קונסולות ניידות, הגיימבוי קלור. הגיימבוי קלור בעיקרון לא חשוב כמו שאתם מדמיינים, אבל כן כדאי לדבר עליו. הוא לא הכיל חומרה חזקה יותר מהגיימבוי הרגיל, אבל הוא כן הכיל צבע ומעבד חזק יותר, מה שנתן לו להריץ משחקים בצבע בצורה חזקה יותר.
לצערי מריו לא קיבל משחקים עליו, אבל כן יצאו שני משחקי זלדה. Legend of Zelda Oracle of Seasons ו-Legend of Zelda Oracle of Ages. שני משחקים שהם מאוד מאוד דומים ברעיון שלהם, כאשר אחד יותר מנסה להתמקד בפאזלים והשני יותר בקרב. השני משחקים עבדו אחלה אחד עם השני, בעיקר בגלל קוד שהיית מקבל אחרי שהיית מביס. משהו מאוד מעניין, עיקרון משחקים מאוד מעניינים, מאוד דומים זה. וכמובן הדור השני של פוקימון, פוקימון, הארט, גולד, סילבר וקריסטל. המשחקים, דבר שכמובן כולכם יודעים זה שפוקימון לא משנה יותר מדי ממשחק למשחק, הוא בעיקרון מוסיף כמה אלמנטים מאזן יותר ומוסיף פוקימונים חדשים, וזה בדיוק מה שהמשחק הזה עשה. עם עוד, אני לא ספרתי אבל אתם בטח יודעים כמה פוקימונים יש בדור השני, ודברים כמו יום ולילה ואביזרים להחזיר. סוגים? נעבור לקונסולה השלישית, פשוט כי הם עובדים נכון מבחינת סדר, על גיימבוי אדוונס. זה כבר דור חדש של קונסולות ניידות. הגיימבוי אדוונס ויותר מאוחר הגיימבוי אדוונס SP, הוא קונסולה שניסתה לשפר את המעבד מהבסיס שלו, ונתן לנו להחזיק, נתן לנו לשחק במשחקים ברמה של SNES וטיפה יותר. משחקים, שוב, מריו שוב לא מקבל משחקים חדשים, הוא מקבל כמה פורטים למשחקים ישנים שלו. מה שכן ממשיכים זה שתי החברות האחרות, משחקים כמו Legend of Zelda Minish Cup, שהיה משחק חמוד, משחק שנתן לך לשחק בתור מיניש, גמד כזה, ונתן לך לשחק בעיקרון עם גדלים של גדול מול קטן, כל מיני פאזלים ואויבים שמבוססים על הסגנון הזה, משחק מאוד מעניין, כדאי לנסות אותו. יחד עם פורט של Legend of Zelda Link to the Past, היה מיני גיים חמוד בשם Legend of Zelda 4 Swords, שנתן לך לשחק בתור 4 שחקנים. אפשר היה לשחק 4 אנשים, ואפשר להגיד שזה מולטיפלייר, אבל זה היה כל כך מסובך. היה משחק מעניין, משחק חמוד, לא יותר מדי. וכמובן הדור השלישי של קודם לא יותר מדי חדש, בסך הכל כמה איזונים, כמו קרבות כפולים, והרבה יותר שילוב של מים, עם כל הפוקימונים החדשים שלנו. בוא נעבור דור. הגיימקיוב. בשנת 1998, אם אני לא טועה, לאחר שסגה כבר שוקעת, אבל ענקים אחרים כמו הפלייסטיישן 2 והאקסבוקס של מייקרוסופט יוצאים לשוק ומתחילים כבר לשכוח מנינטנדו בצד, נינטנדו מנסה את הצד המעניין של הגיימקיוב. הרבה אנשים לא אוהבים את הגיימקיוב. בואו נתחיל בלמה לא אוהבים אותו. זה בסך הכל, זה נראה כמו קופסה... סליחה. על האווירות? לא, אחר נכון. זה דיסק קטן? אני מתקשה. זה דיסק ממש מגניב. לא, צד שני, לפני שאני מגיע למשחקים. אוקיי, בוא נתחיל במה לא אנשים לא אהבו. זה בסך הכל קופסה סגולה, לפחות ככה זה נראה, עם מיידית, נראה כמו צעצוע, לא ממש נראה כמו מה שמתאים לאנשים שכבר מתחילים לדבר על אקסבוקס ועל פלייסטיישן, על קונסולות רציניות, זה נראה כמו צעצוע, כפתורים שלמרות שהשלט עצמו היה מאוד נוח להרבה אנשים, עדיין נראה מאוד רנדומלי עם כפתורים מפוזרים בצבעים. אנשים לא נהנו. בוא נדבר קצת על התקדמות של נינטנדו. דיסקים. כן, נינטנדו סוף סוף מחליטה לוותר על העקרונות שלה ולעבור לדיסקים, אבל היא לא מוותרת עד הסוף, כי היא עדיין מאוד מפחדת מפיראטיות. אז היא מחליטה ללכת על מיני דיסקים. הבעיה במיני דיסקים זה שכל אחד מהם מכיל פחות או יותר 1.5 ג'יגאבייט, כשדיסקים רגילים מכילים 8.5. אנשים שמפתחים שממש רוצים לעבוד על משחקיות ועל לדחוף את התוכנה, את הגרפיקה, את הסאונד קדימה, לא הצליחו לפתח על משחקים כאלה. יש כאלה שכבר המוניטין של נינטנדו כבר כל כך נמוך שמעדיפים לא לעשות את זה בכלל, הם מעדיפים להישאר על החברות האחרות. נדבר קצת על סופר מריו סנשיין. לאחר שנה שעוברת, חצי שנה עוברת מאז שהגיימקיוב יוצא, ואחרי סוף סוף חצי שנה, נינטנדו מקבלת את מריו מקבל את הכותר האחרון בסדרה, סופר מריו סנשיין.
סנשיין מאוד שונה ממה שאנשים מדמיינים. מריו מקבל רובה מים שאמור לעזור לו לקפוץ ולסדר, אבל יש אנשים הרבה בעיות עם המשחק הזה. הוא ממש לא, הוא לא יצירתי כמו שהם רגילים ממשחקי מריו, נתן לך רק עולם אחד לחקור אותו, ויחד עם שלבים חלליים של בונוס. זה משחקיות שמאוד זרה למעריצי מריו, יש אנשים שמאוד נהנים ממנה, אבל יש אנשים שיש להם הרבה בעיות עם המשחק הזה. בוא נדבר קצת משחק זלדה, The Wind Waker. גם איתו, לפחות באותה תקופה, יש לה הרבה מעריצים בעיות עם המשחק הזה. אנשים הבטיחו, אך במיוחד לאחר מג'ורס מאסק, למשחקיות הרבה יותר בוגרת למעריצים. אבל במקום טריילר שראה לנו את הבאדסיות שיכולה להיות משחקי זלדה, אנשים קיבלו משחק בצל שייד, שגרם לזה לראות כמו אנימה קרטונית, שנותן מפחיתה מהערך הרציני של המשחק. המשחק הזה עדיין היה מאוד מאוד כיפי, ואנשים ממש נהנו ממנו, מי ששיחק בו יודע את זה, אבל הרבה אנשים באותה תקופה לפחות היו להם הרבה בעיות. רק נראה את ה... בואו נדלג ל-2004 עם הנינטנדו DS. הנינטנדו DS גם היא מבוססת על הביטוח של גנפי הקוי, הגיים אנד וואץ', ומה שהראתה לנו זה שני דברים חדשים. קודם כל DS ודואל סקרין, כי יש לו שני מסכים. המסך של ה-DS הוא מסך מגע, וזה נתן להרבה משחקים, כל מיני רעיונות חדשים לאיך לשחק איתם עם המסך מגע. דגמים אחרים של הדיוס. בואו נדבר על המשחק מריו, סוף סוף המשחק מריו הנייד שכולם חיכו לו, The New Super Mario Brothers. New Super Mario Brothers בעיקרון מבוסס על משחק מריו הראשון, עם גרפיקה הרבה יותר טובה, עם פאוור-אפ שונים. בעיקרון הוא מכיל הרבה אלמנטים שאנשים כבר התרגלו אליו, מכיל כל מיני דברים חדשים, נתן להשתמש במסך מגע ונתן להשתמש במולטיפלר, זה הכניס אלמנטים שכבר היו מבוססים בשוק לתוך עולם שבקושי הכרנו אותו. אנשים מאוד נהנו מהמשחק הזה כשהוא יצא. אין עכשיו רימייק, לא? אז זהו, בואו רק נגיד שאני לא מדבר על רימייקים ועל כל מיני ספין אופים, כי זה לא קשור לסדרה המרכזית, אני מנסה לזרום. רגע. כן. משחקי זלדה שיצאו ל-DS. קודם כל, The Legend of Zelda Phantom Hourglass. פנטום האורגלס נחשב גם לירוד מבחינת הרמה, בגלל איכות סאונד לא משמעותית ובעייתית בכלל, בעיות של תנועה בתוך הים, כמו שווינד וייקר נגיד היה לו בעיה איתו, ובעיקר משחק זלדה יחסית ברמה נמוכה, עדיין משחק זלדה, עדיין כיפי, אני לא אומר שלא תבדקו אותו, משחק סבבה, ברמה פחות יחסית. מה שכן היה יותר טוב ממנו זה המשחק שבא אחריו, Legend of Zelda Spirit Tracks. Spirit Tracks היה לו גימיק מאוד שונה לאנשים, בגלל שהוא נתן לך להשתמש ברכבת. אנשים לא ממש התלהבו מהרעיון הזה, זה נראה להם ממש ילדותי, אבל המשחק הזה היה הרבה הרבה יותר טוב מקודמו, הוא הכיל סאונד יותר משופר, קרביות, היה הרבה יותר מעניין, נתן לך צוות שלך ושל הנסיכה ביחד. משחק מאוד מעניין, הרבה יותר טוב מקודם. וכמובן, משחקי הפוקימון. ל-DS, דיימונד שני. הוא הכניס כמה אלמנטים שכדאי לדבר עליהם, כמו לדוגמה אונליין ויכולות, ובתוך המשחק דברים ממש ממש מעניינים. הוא השתמש ביכולות האונליין של ה-DS ונתן לך להחליף ביניהם, ובעיקרון שוב, מוסיף, משנה, בעיקרון נשאר אותו דבר. רק מיד אחריו, יצא הדור החמישי. פוקימון בלק ופלאק פוקימון. דבר שאני חייב להגיד שממש כדאי לדבר עליו, זה השיפור, גרפית זה סבבה, בסדר, אבל הדבר שבאמת אתם תסכימו איתי היה כל כך חזק בו זה עניין של אלמנטים של סיפור, כי הוא הכניס סיפור הרבה יותר בוגר והרבה יותר משמעותי, שממש שינה את איך שאתה משחק את המשחק הזה, גרם לך אפילו לכמה משחקות, ובעיקר, וכן, עשה דברים כמו להראות עונות. דור חמישי. בואו נדבר על הווי קצת.
נינטנדו כבר מתחילה לשקוע בתחום הנייח, נינטנדו מחליטה לנסות לעזוב טיפה את השוק של הגיימרים שגדלו עליה ולנסות לקנות לכל המשפחה. זה שוק שנקרא קאז'ואל כיום. היא מוציאה את הקונסולה של הווי. הווי הוכיח זה שגיימרים ושגיימינג זה לא משהו שרק אנשים שהם ילדים קטנים או חצי ילדים, חצי מבוגרים עושים, משהו שכל המשפחה יכולה ליהנות. הוא היה, באותו זמן היה לך את האקסבוקס 360 והפלייסטיישן 3 להתחרות בו, ולעומתם הוא היה יחסית ברמה גרפית וסאונד נמוכה. הרבה אנשים צחקו על זה, נשנה להגיע לזה, אבל לפני זה, דברים שהווי כן ניסה להתקדם בהם, חנות וירטואלית שנתנה לך לשחק משחקים ישנים, אפשרויות לתמיכה אחורנית, זה אומר שהוא הריץ משחקים של הגיימקיוב. בעיקרון היה קונסולה שאומנם הייתה נראית ילדותית, אבל אי אפשר להתווכח מההשפעה שלו על התעשייה. הוא מכר 20 מיליון יותר מהמתחרות שלו, ופחות או יותר נשאר חזק עד היום כמעט. אפשר זה? אבל שוב, רמה קלאסית, רמת חומרה נמוכה יחסית, והרבה אנשים צחקו עליו. אבל לא לזלזל, הווי לא עזב את השוק של הגיימרים החזקים, כי עדיין, למרות שאנשים לא יודעים את זה, או לפחות יש אנשים שלא יודעים את זה, הווי הכיל כמה משחקים מאוד בוגרים ומאוד רציניים, אני לא אכנס, אתם יכולים לחפש אותם, משל חברים, יש לו ספרייה ממש ממש עצומה של משחקים שהם לא לילדים קטנים כמו שאנשים חושבים. בואו נדבר קצת איזה מין משחקים היו עליו. סופר מריו גלקסי יצא שנה לאחר הופעת הווי ואנשים ממש חיכו לו, אבל בוא נגיד שהיה שווה לחכות, כי גלקסי הכניס את השחקן לעולם של חלל שמתן לך את האפשרות של פלטפורמה בעולם שהוא כמעט חסר גרביטציה, או לפחות עם גרביטציה עם חוקים מאוד מאוד משונים. אנשים ממש ממש אהבו את הקונספט, אהבו אותו כל כך שהם יצרו משחק המשך, שנוצר משחק המשך שלא שינה יותר מדי, וכן, בעיקרון משחק שאנשים מאוד נהנו. עוד משחקים שיצאו זה המשך של סדרת הניו, במקרה הזה ניו סופר מריו ברדרס ווי, שלא היה, לפני זה, נסיים רק, שלא היה באמת יותר מדי חדשני מבחינת התעשייה, וגרם לרעיון שהסדרת ה-New Super Mario Brothers היא לא ברמה הכי גבוהה, הם כנראה צודקים, עדיף כבר את שאר התכנים, אבל זה משחק מעניין. בוא נדבר קצת זלדה, זה לג'נד אופנדה טרויילה איתו. ווילד פרינסס היה מה שהרבה הרבה אנשים חיכו לו, משחק עם הרבה יותר בוגר והרבה יותר מותאם לצרכן שכבר מכיר את הסדרה ורוצה את המשחק האמיתי שלו. המשחק היה, נו, יש אנשים שלא נהנו ממנו, אני יכול להבין את זה, אבל הרבה יותר מזה אנשים שנהנו ממנו מהמשחקיות שלו, מאלמנטים של קרב, של חקירה ושכל מה שאנחנו בעצם אוהבים במשחק זלדה, עם אלמנטים הרבה יותר בוגרים והרבה יותר עמוקים. מה המשחק הזלדה הראשון עדתי? אחריו, The Legend of Zelda Skyward Sword, רגע לפני זה. Skyward Sword היה להרבה אנשים מה שלא אהבו במשחק הקודם, היה קצת חשוך מדי, קצת פחות מותאם לילדים, אז הוא לקח את הגרפיקה של Twilight Princess עם רעיונות עמוקים ובוגרים, ואת הקרטוניות והילדותיות, לכאורה, של Wind Waker, ושילב אותם למשחק שיהיה ממש ממש מותאם לצרכן, עם סיפור מפסים, עם עולם עצום, עם רעיון כזה של חקירה בתעופה. הרבה אנשים ממש ממש נהנו מהמשחק הזה, משחק שנחשב בקלאסיקה, ופחות או יותר כמעט האחרון שיצא לנו בעצמם. בשנת 2000, אני חושב, תחלו אותי, אבל 2010, יצא, נינטנדו הראתה את העבודה האחרונה שלה בתחום הנייד, הנינטנדו 3DS. ל-3DS היו כל מיני... אני לא יכול להגיד שה-2DS הגיע לו זה, אבל כדאי לדבר עליו, היו כל מיני עיצובים אחרים.
אחד הדברים שאנשים חשבו ברגע שיצא הקונסולה, מה, זה בסך הכל DS עם תלת מימד, אבל לא, ה-3DS מכיל גרפיקה הרבה יותר טובה, אם ה-DS היה אמור להריץ ברמה של 64 ויותר, ה-3DS כבר מריץ ברמה של Wii ויותר, כי הקונסולה הזאת חזקה והקונסולה הזאת... בוא נדבר שנייה על המחירות שלה. רגע, אוקיי, רגע, לפני זה. רגע, לפני זה, תחזיר לך לחור? כן, לפני זה. אז בוא נדבר על המחירות שלה. אז ה-3DS, כשהוא יצא, אנשים קנו אותו, אמרו קונסולה מעניינת, קונסולה נחמדה, למה שלא נקנה אותה? אבל הבעיה הכי גדולה הייתה כשהם, לאחר שנה, לאחר כמה זמן פחות יותר. כי לאחר כמה זמן המחירות פחות או יותר הגיעו לאפס. אנשים לא קנו, אנשים מאמינים שאחת הסיבות הכי גדולות להפסדים של ה-3DS זה עלייה של מכשירים ניידים כמו סמארטפונים ואייפונים שפחות או יותר מילאו את השוק, במיוחד את השוק של הקאז'ואל, אבל גם את השוק של הגיימרים הרציניים ופחות או יותר לקחו את כל המעריצים לשוק הזה. מה שגרם למחירות ממש ממש נמוכות, הפסדים עצומים לחברה פעם ראשונה מאז 1980 שנינטנדו מסיימת שנה בהפסד, הם היו צריכים לעשות צעדים דרסטיים, כמו לדוגמה להוריד את המחיר של הקונסולה מ-$250 ל-$170. זה הפסדים עצומים והקונסולה נמכרה בהפסד, בתקווה שאולי אנשים כן קנו. ולאחר שנה, כן, אנשים קנו, במיוחד בעיקר התחלה של הופעה של משחקים. כי כשהקונסולה הזאת יצאה, לא יצאו אליה כמעט משחקים. ברגע שהתחיל לצאת, אנשים התחילו לקנות. משחקים כמו לדוגמה... מריו 3D-Land. מריו 3D-Land לקח את האלמנטים של משחקי הדו-ממד, של מריו 3 ומריו וורד וכאלה, ואת המשחקיות התלת-ממדית של... גלקסי ו-64, ויצר פחות או יותר משחק משל עצמו, משחק מאוד מזכיר את המשחקי דו-ממד, אבל בעולם תלת-ממדי. משחק מאוד מעניין, מאוד משמעותי, כדאי לדבר עליו, משחק שלחלוטין השפיע. צד שני. ואחרי שנה אנשים כבר התחילו לקנות, וזה התחיל להרוויח. משחקים שיצאו, משחק מריו נוסף שיצא ל-3DS עד עכשיו, New Super Mario Brothers 2. לא משחק משמעותי במיוחד, כמו שאמרתי, סדרת ה-New, אנשים לא אהבו אותה, משחק שפחות או יותר התמקד באיסוף מטבעות וכאלה, אנשים לא התחברו לסגנון הזה, נחשב לנמוך מבחינת הסדרת מריו. כן, אבל משחקי פוקימון יצאו. בלק 2 ווייט 2, חשוב להגיד, בלק ווייט היו אמורים לצאת ל-DS, אבל הם לא הספיקו, אבל ל-3DS, כן, עם יכולות גרפיות משופרות וזה, אבל בגלל כנראה חוסר אמונה ב-3DS, כמו שראיתם, יש מחירות נמוכות, הוא התחיל ב-DS ואחר כך עבר ל-3DS, עם המשחקי המשך בלק 2 ווייט 2, משחקים מאוד מעניינים, נתנו לנו לשחק שנתיים אחרי ההוראות של המשחק הראשון, משחקים מכינים, משחק של זה, ומשחק נוסף של ה-3DS, יכול להיות ששמעתם עליו X ו-Y, משחקים כן. משחקים שנראים משמעותיים, והם באמת משמעותיים, כי הם נתנו עולם ממש תלת-ממדי שהיה שונה משאר העולמות עד עכשיו. מודלים שהיו צריכים לעבור פוקימון מהרשימה של ה-700 שכבר נוצר לנו ולעבור מודלים אחד-אחד. עבודה משמעותית, אבל בהחלט זה משתלם ואתם ההוכחה לזה. משחקים שאנשים זוכרים עד היום, במיוחד כי זה יצא פחות או יותר. משחקי זלדה שיצאו ל-3DS. המשחק הזה המשיך את העלילה, פחות או יותר, אני לא בטוח, חבר שלי שיחק, לא אני. Link Between Worlds קשור לעלילה של A Link to the Past, והוא בעצם נותן לך לשחק פחות או יותר באותו עולם, כמה שינויים, המשחקיות מאוד מאוד מזכירה את המשחקיות הקודמת, כבר פחות התמקדות בקרב
ובסיפור הרבה יותר תחושה של חקירה ושל סודות, כמו שהיה לך במשחקים הראשוניים, ואנשים ממש ממש נהנו מהקונספט הזה, אנשים ממש ממש התאהבו. בואו נדבר קצת, בואו נדבר לבסוף על העבודה האחרונה של נינטנדו, הווי יו. בשנת 2011 נינטנדו הראתה את העבודה האחרונה שלה נכון להיום, הווי יו. הווי יו אמור בעצם לקחת את ה... לשמור על המעריצים שהיא פנתה לעצמה עם הווי, עם משחקיות לכל המשפחה, אבל בגלל שהיא ראתה שהגיימרים הכבדים, האנשים שגדלו עליה, האנשים שמכירים אותה, פחות או יותר התרחקו ממנה, היא רצה לקרב אותם חזרה. אז היא נתנה רשימה של משחקים שהיו הרבה יותר בוגרים, שיווקה אותם. שיווקה לא נכון, הרבה אנשים מאמינים שהשיווק לווי יו הוא לא נכון, כי אנשים בקושי שמעו עליו, והוא מחר, בהתחלה לפחות, בצורה לא טובה, הוא יתגבר אחר כך. לווי יו היה מסך מגע, טאצ'פאד, שנתן כמו שנתנו הקונסולות לפניו, דרך שונה להסתכל על המשחקים. משחקים שיצאו לווי יו. סופר מריו ברדרס יו. שוב, ניו, סדרת הניו, אנשים לא אוהבים אותה, זה האחרון פחות או יותר בסדרה. אנחנו מבינים לפחות, המשחק הזה לא שינה יותר מדי, נתן את הגרפיקה של הווי יו. מה שכן חשוב לדבר עליו, למה יש שם יושי? אפשר לדבר? 3D World הוא פחות או יותר המשך של הרעיונות שהוצגו ב-3D Land, נתן לנו את ה-Wii U במקום ה-3DS, ונתן לנו עולם שהוא עצום, מאוד קרטוני ומאוד מצחיק, אבל גם בהחלט מאוד מאוד כיפי, יש משחקיות של חברים, אנשים ממש ממש נהנו מהמשחק. אל תשכח את החברים. אנחנו לא יודעים כרגע על שום משחק זלדה שיצא על הווי יו, לפחות לא משחק זלדה חדש, אבל מה שיש לנו כרגע, ספינו, מה שיש לנו כרגע זה רמז למשחק זלדה עתידי. בואו נסכם קצת, אנחנו הרגע עברנו פחות או יותר 100 שנים של חברה, אנחנו דיברנו על הצלחות, כישלונות, אנחנו מדברים על נינטנדו שמתווכחת עם סוני, שנלחמת בסגה, שנופלת וכמה. אני פחות או יותר חושב שעברנו על הכל. אנחנו מאמינים, כמו שאתם איתי, שהחברה הזאת עתידה להרבה יותר, אנחנו בהחלט לא סיימנו לשמוע עליה, ואנחנו רק מקווים שהיא ממשיכה להיות כמו שהייתה עד היום. מי שרוצה שילך, מי שלא, מי שרוצה שאלות שיבוא אליי.